שתמיד כל דבר מגיע מתוך חוסר. כל דבר שאתה רוצה, זה אומר שהוא חסר לך. אתה רוצה אוכל, זה אומר שאתה רעב. חסר את זה אצלך. אתה רוצה להתחתן, זה אומר שהיא חסרה לך כרגע. כל דבר שמגיע מתוך חוסר, הוא רצון. אין רצון ללא חוסר. רק אדם שהוא חסר, הוא גם אדם שהוא רוצה. העולם המערבי, אני חוזר קצת על מה שדיברנו כך כדי לחזור למקום שדיברנו. העולם המערבי מאוד קשה לו עם נקודת החוסר. קשה לאדם להגיד שהוא חסר. קשה לו להסכים שהוא חסר. אבל אנחנו מבינים שכל הרצונות בעולם מקורם הוא חוסר. מתוך זה, תראה מה אתה רוצה, תראה מה חסר לך. אם זה לא חסר לך, אתה לא תרצה את זה. אם זה לא חסר לך, אתה לא תעשה ואתה תתחמק ואתה אולי תעשה את זה כי צריך, אבל לא כי אתה רוצה. את הרצון לא תופיע שם. מתוך זה אנחנו מבינים שכשאנחנו חסרים זה לא דבר רע. זה אולי ההבנה הכי גדולה שצריך לצאת מפה. להיות חסר זה לא דבר רע. להיות חסר זה לא דבר רע. כשאנחנו חסרים זה לא בהכרח רע. זה התגלות, זה לא דבר רע. רע כשהחוסר הזה משעבד אותך. אבל להיות חסר זה חלק מהעולם. ולהפך, ככל שאתה יותר חסר, אתה יותר גדל. ככל שאתה יותר מרגיש חיסרון, אתה יותר גדל. כי כידוע, אנחנו מדברים עכשיו על הרגשת חיסרון, אנחנו לא מדברים על חוסר באמת. ככל שאתה יותר מרגיש חיסרון, אתה יותר גדל. אדם שחסר לו, הוא מתאמץ. אדם שחסר לו, הוא רוצה. אדם שלא חסר לו, לא זז. כמו הילדים המפונקים שכולם מכירים מהציורים, מהתמונות הזאת, הילדים המפונקים, שמכיוון שלא חסר להם כלום, הם לא נהנים מכלום. גם הנאה, שלב הבא, גם הנאה זה חוסר. אם לא חסר, אתה לא נהנה. רק משהו שאתה חסר לך, ואתה תשלים אותו, אתה תהנה ממנו. אם לא חסר לך, לא תהיה לך הנאה בעולם. גודל התשוקה הוא גודל החיסרון שהיה. ולכן ככל שאתה יותר משתוקק, תחליפו את המילה משתוקק במילה חסר, זה אותו דבר. ככל שאתה יותר משתוקק, כלומר ככל שאתה יותר חסר, אתה עוד יותר משתוקק ועוד יותר חסר ועוד יותר משתוקק ועוד יותר חסר, ואז אתה יותר נהנה. אם אין תשוקה, אם אין חיסרון, אין תשוקה, אין הנאה. אז הגענו כבר לשלב הבא. קודם כל דיברנו שכל הרצונות הן חסרונות. שלב אחרי זה דיברנו שחיסרון זה דבר טוב. חיסרון זה דבר מצוין. חיסרון, אנחנו אוהבים חיסרון, כי רק מתוך החיסרון אנחנו גדלים. בשלב הבא הגענו למסקנה שגם אין הנאה בעולם בלי חיסרון. שכל ההנאות מגיעות מחסרונות. רק אם זה חסר לך, אתה תהנה. אני אומר לכם, לאחד שיש לו כל היום גלידה, הוא לא נהנה מגלידה. היא לא חסרה לו. ייקחו ממנו את הגלידה, היא תהיה לו חסרה, אז הוא ייהנה. אין הנאה בדבר שהוא כל הזמן איתך. ככל שהדבר רחוק ממך ואתה חסר, אדם שאוכל כשהוא לא רעב, הוא לא נהנה מאוכל. אדם שאוכל כשהוא רעב, הוא נהנה מהאוכל, כן. כן. לא אותו, זה מה שאנחנו אומרים. לא, אבל אז מה... אז כאן אני אומר לעצמי, טוב, אני אקח את הפסקה מצילה, אני לא אקרא לזה עכשיו, מה אתה מתחבר לזה? זה הדעה שהם מביאים בגמרא. מה העניין להתפלל שלוש פעמים ביום? שאלה, אנחנו לומדים, נכון? אתה אומר, אני מתפלל, אביתר אומר, אני מתפלל שלוש פעמים ביום, אני לא חסר. זה לא חסר לי. וכפית את זה עליי, אז זה לא מגיע. הגמרא גם ממשיכה, אבל אומרת. הגמרא אומרת, אני מעדיף לבטל תפילה אחת, כדי שיתקיימו בתפילות הרבה, הגמרא בברכות. הייתי רוצה לבטל תפילה אחת, תפילה אחת לא אתפלל. אבל אחרי זה התפילה... אני מעדיף לבטל תפילה אחת שיתקיימו בתפילות הרבה. אבל אני מפחד שאם אני אבטל תפילה אחת, יתבטלו על ידי תפילות הרבה. כי אני אתרגל לבטל. עכשיו אתה שואל, אבל השאלה של אביתר, לכן היא מכניסה, דוד, שאלה של אביתר מכניסה גם את שלך ומרימה אותה עוד שלב. מה היא בעצם אומרת? אז איך אתה רוצה שאני ארגיש חוסר? אם קבעת לי להתפלל שלוש פעמים ביום. זה לא מגיע מתוך חוסר. ועכשיו אתם מבינים למה אנחנו לא אוהבים להתפלל. נגעתם בשורש הנקודה. מכיוון, מתי אני אוכל? כשאני רעב. אם אני אוכל כשאני לא רעב, זה לא יהיה טוב. אבל בתפילה אני לא מרגיש רעב. זאת הנקודה.
זה מה שאנחנו נוסעים עכשיו לתפוס בנקודה, בשיעור, וכשנבין את נקודת הרעב, נבין למה היום אתה כמו אנורקסית, או אנורקס. אנורקסית זה אחת שלא אוהבת לאכול. כשהיא אוכלת היא מקיאה. היא שוקלת כבר 30 קילו, עוד רגע מתה משידפון טוטלי, ובן אדם נורמלי אומר, תגיד, למה את לא אוכלת? נו, תגיד לי, מה קורה לך? למה את כזאת פשוט? תאכלי כבר, יאללה, נו, מה, את מתה מ... אתם יודעים כמה אחוז זה באוכלוסייה? לא אוכלים. לא מסוגל לראות, כשהיא אוכלת היא מקיאה. היא אוכלת היא מקיאה, בגלל שהמצב הנפשי שאליו הגיע, כבר שיבש אותה לגמרי. בסדר? היום בן אדם בריא מסתכל על מישהו אנורקס, הוא אומר, תגיד לי, מה נפלת על כל הראש? מה קרה לך? איך אתה נופל למקום הזה? אבל זה מחלה. אנחנו היום חולים אותו דבר בנושא התפילה. בסדר? כן, מישהו שאל, כן. מה אתה באישה? אותו דבר. אתה לא תתחתן עד שלא תרגיש צורך בזה. אבל אתה מרגיש כל הזמן. מה? יש לך את האישה כל הזמן, זה לא... ולכן מכולם מתגרשים. אתה צודק, או שאתה יוצר חוסר, אבל אתה מבין את הנקודה. אבל לכן כל העולם מתגרש, ולהגיד יותר בוטה, יש כזה ביטוי, אתם יודעים, כל אומנות אהבה היא צרפתית, כל משפטי אהבה הם בצרפתית, כאילו כל הנישואים זה, לא שמעתם? חתונה זה, לא, חתונה זה מות האהבה. חתונה זה המוות של האהבה. אם אני אוהב אותך אל תתחתן, מה אתה מתחתן? אם אתה אוהב אותה, אל תחתן, כי אם תתחתן, אתה בבעיה. היום יש איזה תיאוריות שלמות. אם אתה אוהב אותה, אל תתחתן, כי אם תתחתן, זה יהרוג את הכל. ייגמר הכל בחתונה, כי היא זמינה, היא כל היום, היא כתחה, זה כבר לא נהיה מיוחד. פעם שהייתם מאוהבים, אמרו לי שיש איזו סדרה בטלוויזיה על חברים שהיו נשוי או לא נשוי או לא זה. שנה שעברה הם אמרו לי אותה, אני לא זוכר את השם שלה. לא יודע. אני לא יודע להגיד כן או לא, אבל סדרה של חברים נשואים שמדברים שם על חתונות וזוגיות וכל זה. סדרה קומית כנראה. מה שרציתי להגיד זה שהם אמרו לי את השם, אני לא זוכר שאלה. לא זה, לא יודע. מה? לא, זה לא היה עם הוואו, זה היה משהו אחר. זה לא היה הוואו, לא, אני לא, זה לא זה, לא יודע מה. לא זוכר, נו. הם סיפרו, שנה ב', שאלו את שנה ב', הם סיפרו לי על איזה משהו מיוחד, אמרו לי שכולם רואים את זה, משהו מפורסם, לא יודע, משהו, לא יודע. לא זוכר, לא, זה היה משהו עם אורות, לא רמזור, משהו, לא זוכר. אורות התשובה, כן. כשהייתם חברים, אז הידעת כל פעם לבוא, לחזר אחריה, מרגע שהתחתנתם כבר אין חיזור, כי אין חוסר. עכשיו, העולם עובד עם נקודת החוסר, אנחנו בתובנה השלישית, עוד רגע נגיע לתובנה הרביעית, למה העולם בורח מהחוסר, ומכיוון שהוא בורח מהחוסר, הוא לעולם לא מגיע להנאה. כן, סגי. אבל בשביל זה שאתה ניגע, שאתה לקפוץ מהנדים. בסדר, אז אתה עכשיו נותן לי מה ההלכה פתרה? בסדר, אז להלכה יש פתרונות. אתה צודק, בסדר. ומי שלא שומר, כן. אז מה עם אלוהים? אין לו חוסר, עושה לו רצון שיתפלל אליו. נכון, דיברנו על זה שיעור שעבר. אתה צודק, יאיר, אבל זו שאלה של הפילוסופים שנלמד בקוזרי בשיעור השלישי. זה לכן הפילוסופים אומרים, אלוהים לא רוצה שתתפלל, כי אין לו צורך. ואלוהים לא רוצה שתעשה מצוות, כי אין לו צורך. ואלוהים לא רוצה אותך גם, כי אין לו צורך. הוא לא רוצה כלום, כי אין לו צורך. למה קורבנות? פילוסופים? אין קורבנות. פילוסופים. השיטה הפילוסופית לאלוהים אין רצון, נכון יאיר, כן, נו שאלה ונתקדם, כן. בגלל זה יש כל העניין של עמידה פיום? עוד פעם, מה זה קשור עכשיו לנישואים? כן, זה חלק מזה, זה חלק מזה. לא רק, יש משהו יותר עמוק בזה, אבל כמו כל דבר, יש לו הרבה הרבה רבדים. ברובד הראשון אני נפגש עם משהו אחד. יש רובד שני, רובד שלישי, רובד רביעי. ברובד הכי חיצוני זה ההרחקה המקרבת. הרחקה מקרבת. אז זה ברובד הפשוט. מי שמכיר, תלמד את זה, לא עכשיו, בשנה ולמד את העומק של זה, יש בזה עוד עומקים הרבה הרבה יותר גבוהים שמביאים אותך לגובה אחר. אבל זה לא הנושא. אני חוזר אלינו. עד עכשיו דיברנו אז על נקודת החיסרון, אני רוצה להוסיף עוד משהו בנקודת החיסרון, שהעולם המערבי מפחד מלהרגיש חסר. האנשים יעשו את הכל רק לא להרגיש חסר. העולם תפקידו היום, כל המערכת העולמית, זה לדאוג שרגע אחד לא תרגיש חסר. מתי אתה מרגיש חוסר? כשאתה עם עצמך. כשאתה עם עצמך, החיסרון הטבעי שבך צועק.
אני חסר שאני לא מתקדם, אני מרגיש בודד, אני מרגיש בו... כשאדם עם עצמו הוא מרגיש את נקודת החיסרון. העולם יעשה הכל בעשרות שיטות מגוונות בתרבות, העיקר לא להרגיש חוסר. החל מתרבות שפע, שתאטום כל רגע שבו אתה יכול לחשוב בחיים, קלה מטלוויזיה, אלכוהול, סמים, זה לא אקסטרימים מטורפים, כדי שרגע אחד לא תרגיש חסר. זה מדהים לראות, אתה הולך למילואים, ואנשים כל היום ביחד, כל היום ביחד, עשה מישהו לשמירה בבונקר לבד, אומר לך, וואו, ארבע שעות לבד, מה אני אעשה? ארבע שעות עם עצמי לבד, מה אני אעשה? אני אטפס על הקירות. כי הפחד הזה, הריק הזה, יש כבר שקט, מפעילים איזה מוזיקה ברקע ככה, שלא יהיה לך שקט, שלא יהיה רגע אחד שהמחשבות יכולות לעלות אליך למעלה. כי העולם מאוד מפחד מנקודת החוסר שהיא מתגלה כשאתה עם עצמך. כשאתה עם עצמך, ותראו איך החבר'ה, גם פה, אתה יכול לראות בצורה גלויה, איך אדם, לפעמים אתה רואה מישהו שהוא קיבל על עצמו איזה משהו, יושבים בחדר. הוא החליט שהוא יוצא לשיעור ב-4. סתם אני זורק דוגמה מעכשיו. יוצא לשיעור ב-4. והחבר'ה שאומרים, החבר'ה מריצים צחוקים. זה קורא אותו בנפש לצאת, כי הוא כאילו מתנתק מהחבר'ה. אתה יכול לראות בן אדם שהוא כבר החליט שהוא לא הולך לאיזה מקום. ואחרי הוא תגיד לי, אתה בא, אחרי החבר'ה הולכים ביחד, אתה בא, אתה נהיה ביחד, אתה בא. הוא פתאום מרגיש איך כל החבר'ה נכנסים לפה ומושכים אותו, כאילו כל החבר'ה רוקדים פה אצלו בפנים ומושכים אותו למקום אחר, הוא נהיה גולם ועבד של החברה. הוא נהיה במציאות באמת עבד של החברה, הוא לא מצליח. נראה לי זה סתם יפריע, אי אפשר, מאחור סגור? אז תנו פתיחה לדלת. יוכלו להיכנס, הם מפריעים לכם, לא לי, אבל אני רואה. פתוח, פתוח שם. כל אחד מגיע ככה, מנסה להנדס את האחרים, אז תגעו תמיד בתחילת שיעור שהדלת שם תהיה פתוחה, בסדר? ואז מי שרוצה נכנס לשם, הוא לא מפריע ל... עוד פעם, אני אומר שלי זה לא מפריע, אני רואה שכל רגע שם מישהו צריך לקום, זה לא נעים. ולא זה. טוב, אז דיברנו על החיסרון. דיברנו על החיסרון, דיברנו גם למה העולם בורח מחיסרון. היום דרך אגב, ברוב המקומות שמדברים על ליצור בעצמך, הם מדברים על החיסרון היצירתי. עד כמה חיסרון זה כוחות היצירה של האדם. אדם שאין לו חסרונות הוא לא יוצר, הוא מדקלם, הוא משכפל, הוא מעתיק, הוא הכל. רק אדם שיש לו חיסרון, הוא יוצר. עכשיו אמרתי, כשלי יש חיסרון, החיסרון עובר כמה שלבים. אני אמרתי, החיסרון מתבטא. לדוגמה, אני אומר שאני רוצה אופניים. אז ברובד הבשוט, חסר לי אופניים. כשאני אומר, אני רוצה אופניים, חסר לי אופניים, דיברנו על זה שבוע שעבר, אנחנו עכשיו מקרבים את זה לפה. כשאני אומר אני רוצה אופניים, אני שומע אופניים, נכון? אבל לפני האופניים יש את האני רוצה, ולפני האני רוצה יש את האני. ואנחנו נתקלים פה בשלושה דברים, יש פה אני, שיש פה חוסר של משהו, מתוך זה יש אני, מתוך האני חסר יש האני רוצה, אני רוצה להשלים את החוסר, ואני רוצה את זה באופניים. והרבה פעמים האופניים זה כלי. כי לא יש אופניים, ולי חסר ביטחון עצמי, חסר לי אולי עמדה עצמית, ואני רוצה אופניים כמו האיש המקובל בכיתה. אני רוצה אופניים כמו שיש לזה, כי אני אוכל להגיע לשם. אני רוצה אופניים כדי אני לא יודע מה. זה תהליך שלם שאנחנו עכשיו ננסה לבודד את החוסר הפנימי כדי להגיע אחרי זה להשלמה שאתה מנסה להשלים. אני אספר סיפור, דוגמה. רב נחמן יש לו משל על זה שאתה צריך להיות קצת חרש. מה זאת אומרת? הוא אומר החרשים זה אלה ששומעים הכי טוב. אתם מבינים? כמו שהעיוור זה זה שרואה הכי טוב. נלמד את זה פעם, מי שיודע במעשה בשבעה קבצנים. למה החרש זה זה שרואה, שומע הכי טוב? כי מה? לא, הוא חרש. אומר רב נחמן, תזכירו לי, נלמד את זה אולי בבניין אישיות השבוע. מה? כי החרש, הוא אומר, כי כל הקולות בעולם, אנשים צועקים את החסרונות שלהם. כל השם צועקים, כל הדיבורים הם צועקים את החסרונות שלהם. הוא צועק כי הוא רוצה כבוד, אז החיסרון שלו זה כבוד, והוא צועק כי הוא זה, והוא לא צועק כי הוא ביישן, אז אנשים צועקים, מדברים את החסרונות שלהם. ואני לא שומע את החסרונות, אני קולע למה ש... אני לא קולט, אני לא שומע את מה שהם אומרים, אני רואה את מה שהם לא אומרים. אספר לכם דוגמה. אחד הפעמים נסעתי באוטובוס. חייל, הייתי אמור לרדת בנתניה. לא, הייתי אמור לרדת? הייתי אמור לרדת באיזה תחנה, אני לא זוכר איפה כבר. ונרדמתי, והתעוררתי תחנה אחרי. כי
כאילו האוטובוס עבר את התחנה, אתם מבינים? הוא עובר את התחנה, ואתה... עכשיו, אם הוא יעצור לי פה, אני עוד יספיק. אבל אם הוא... אז הייתה שם תחנת אוטובוס, הוא בדיוק ירד מהמחלף, הייתה תחנת אוטובוס, אבל זה לא של הקו שלי. אני לא ידעתי באותו רגע, אני מתקרב לנהג ואני אומר לו, חייל, אדוני הנהג, פספסתי את התחנה, אתה יכול לעצור לי פה בתחנה הקרובה, אני ארוץ לשם כי פספסתי את הזה? הוא, למה? מה אתה רושב את עצמך? כולכם כאלה, מה אתה רושב? מה אתה פה? הוא צועק עליי, אני ברגע הראשון, מה ביקשתי? לא! זה חוצפה כזאת, בוא נה, תביא את הפרטים, אני בשאר, תביא את הפרטים, אתה עובד ציבור, איך אתה מדבר, נגמור, מה הדבר הזה? לא, כולך עוד חושבים, מה אתה חושב שמגיע לך, מה אתה פה, מה אתה שם, מה אתה זה, מה אתה זה, מה אתה זה? לא יודע מאיפה זה הגיע לי, לא יודע, אולי בגלל שהייתי עם דרגות ואמרתי, אני לא קצין טנק באוטובוס, לא יפה, לא יודע מאיפה זה הגיע לי. אמרתי לו, תודה רבה לך. והלכתי והתיישבתי, יאללה נו. ניסה עוד כמה תחנות. הוא עוצר לי אחרי כמה תחנות, ואני אומר לו, תודה רבה לך אדוני שסעת אותי וכל זה. ואז הוא אומר לי, איך זה היה? לא יודע, תפסתי אותו לזה, שאלתי, אבל מה קרה? אז הוא אומר לי, אתה לא יודע מה זה, שבוע שעבר, בדיוק חייל כמוך. באתי, עשיתי לו טובה. עצרתי לו בתחנה איפה שלא צריך. עצרתי לו, תפס אותי פקח, נתן 700 שקל קנס, הורידו לי ככה, עשו לי ככה, לא שווה להיות טוב. לא שווה לעשות טובות לאנשים. עכשיו תראו, הוא צעק. יש צעקה. אבל אסור לך להקשיב לצעקה. כי אתה רוצה לתפוס את נקודת החוסר האמיתית. כי הוא, את החוסר שהוא מרגיש, תסכול, שהוא היה טוב וחטף, הוא הוציא, אבל רגע. הרבה פעמים בא לבוא הביתה, נשתור אומרת לו, איפה היית? מה זה? אתה מיד מתחיל גם לצעוק. רגע, עצור. מה קרה? אל תשאל, היה בעבודה ככה, היה ככה, ועכשיו זה יוצא ככה. אבל רגע, תלמד לא לשמוע. תלמד לשמוע את מה שאתה לא עוד לא שמעת, את הבפנים שבתוך זה. בנקודת החוסר שאנחנו עכשיו נכנסים לפסקה, אנחנו מנסים להבין, כל העולם חסר, כל התנועה של העולם, היצירה של העולם, ההתקדמות של העולם, כי העולם מרגיש חסר, ומתוך זה מה זה אומר עליי כל רגע. בסדר? כל עיקר מה שהאדם... יש לכולם? היה אצלי במשרד על השולחן, אבל עכשיו כבר אני לא איך להביא. תחילת השיעור יכלתי להביא. טוב. כל עיקר מה שהאדם מתהווה לכל מיני תענוגי העולם הזה, כל התאוות שהאדם מתהווה אליהם, כל הרצונות, אני רוצה לאכול, אני רוצה לישון, אני רוצה ארטיק, אני רוצה חברה, אני רוצה להצליח, אני רוצה... כל מה שהאדם מתהווה בעולם, עוד לא ראיתי שועל שרוצה להצליח. עוד לא ראיתי במבי שרוצה, לא יודע, להיות פרופסור. כל התאוות של העולם, כל מה שהאדם מתהווה בעולם, הוא רק משום שהוא רוצה להשתיק. יש לו חיסרון פנימי. יש לו חוסר שהוא נברא כאדם חסר, כנשמה חסרה, והוא מנסה להשתיק את החוסר. הוא מנסה להשתיק את החוסר בדרך שהוא מפמפם אותו בהרבה דברים אחרים. כמו ההורים שאין להם זמן להתייחס לילד, אז הם קונים לו הרבה צעצועים. כמו ההורים שיש להם רגשות אשמה, שהם לא מספיק עם הילדים בבית, אז הוא תמיד יקנה לו כל מה שהוא רוצה. כי הוא מנסה להשתיק את הרגשות אשמה שלו על ידי זה שהוא קונה לילד הרבה צעצועים. הוא מנסה להשתיק איזה חוסר פנימי על ידי זה שהוא... מישהו פעם אמר לי, איפה זה שמעתי את זה? בעל שקונה לאשתו מתנות, אשתו צריכה לבדוק אם הוא לא בוגד בה. כי הוא רוצה להשתיק מה שלא זוכר איפה ראיתי, קראתי את זה איפשהו, שמעתי את זה, לא זוכר. כי הוא רוצה להשתיק בצורה חיצונית, מוסווית, את החוסר שהוא מרגיש. הוא אומר לנו פה הרב אליהו דסלר, כל עיקר מה שהאדם מתהווה לכל מיני תענוגי העולם הזה, כל הרצונות שלך, זה בעצם רצונות הרבה יותר פנימיים, שאתה מנסה להשתיק אותם בדרך תחליף ודמיון. לא יכול להיות קצת פשוט? כל רצון זה חוסר, ולכן? נגיד שאני רוצה אופניים, לא יכול שאני רק רוצה את האופניים, זה חייב להיות... בוא נעשה רגע תהליך. למה אתה רוצה את האופניים? הלא ברור, כי אתה רוצה לנסוע לכל מקום, מצוין. הלא ברור שהתהליך שאתה מוציא את זה על אופניים מתחיל מזה רצון פנימי. כלומר, אני מתאר לעצמי שאם לא היית רואה אנשים נוסעים על אופניים, אולי לא היית חושב על אופניים. כלומר, הביטוי אופניים זה ביטוי של משהו הרבה יותר פנימי, שאתה, יש לך רצון הרבה יותר גדול, יש לך רצון להגיע ממקום למקום יותר מהר. נכון? ובחרת במילה אופניים. אבל הרצון היותר כמוס הוא רצון להגיע ממקום למקום יותר מהר.
אני הולך לדוגמה הכי פשוטה. כי אופניים יכול להיות בגלל כבוד, בגלל ביטחון עצמי, אבל בואו נלכם לדוגמה הכי פשוטה, טכנית. כי אתה רוצה להגיע ממקום למקום יותר מהר. ולמה אתה רוצה להגיע ממקום למקום יותר מהר? מה? אני רוצה זמן. זה תשובה מאוד מצוינת, כי אתה עכשיו אומר, חסר לי זמן, חסר לי המשמעות, אני רוצה לנצל אותה. שים לב שאני לא מכיר כלב אחד שמנסה להריץ את המהירות שלו. אדם זה יצור וזה מגיע מנקודת החיסרון שלו. כשהוא רואה מים הוא שואל איך הם זורמים יותר מהר. הוא רואה מה, כל דבר שהוא רואה הוא שואל איך עושים ממנו יותר הרבה ויותר מהר ויותר לכולם. הוא רואה מים זורמים, טוב, בוא איך נגלגל עליו גלגל ונעשה מזה חשמל ונעשה מזה. הוא רואה שמש, טוב, איך ננצל את האנרגיה שלה, נעשה איתה ככה, נעשה. כל דבר שהוא רואה, חושב וחושב אותו יותר גדול ויותר הרבה ויותר בכמויות ויותר מהר ויותר פה. מאיפה הוא זה מגיע? כי באדם יש צורך פנימי כל הזמן לשנות, להשתנות, חוסר. החוסר הזה גורם כל הזמן להשתנות תמידית. כל מה שהוא סותם את החוסר זה סתימות חיצוניות. אתם מכירים את זה שלאדם יש מחלה. יש לי פריחה על הגוף, בוא נגיד, בסדר? הדבר הכי לא הגיוני זה לטפל בפריחה. כי למה יש פריחה? אתם יודעים שאנחנו, לדוגמה, היום ידוע שאדם, לדוגמה, שהיה לו אוטם בשריר הלב, אתם יודעים מה זה אוטם בשריר הלב? מה? התקף לב יכול להיגרם, מזה לא רק. אוטם בשריר הלב. כולסטרול זה מה שיוצר את הגוש שחוסם את השרירים. אדם שיש לו אוטם בשריר הלב יש שלוש פתרונות. פתרון אחד זה נכנסים, כן, יש שלושה פתרונות. פתרון אחד שהם חוררים את המחסום הזה, משהו עדין, מחוררים אותו ופותחים את זה קצת. פתרון שני זה לוקחים וריד מפה, פה זה איברים לא חשובים, אתם יודעים? פה יש הרבה ורידים שאפשר, זה לא עדין, אתה יודע, חותך מפה איזה חתיכה, ועושים פה מעקף, קוראים לזה מעקפים. אתם איתי? לא משנה שלושת הפתרונות הרפואיים, אבל מה תמיד אומרים לבן אדם שעשו לו את הפתרון? תתחיל להיות בכושר. עכשיו תתחיל להיות בריא, כי אם לא, גם זה יסתם. כי לא פתרתי את הבעיה. עקפתי אותה, פתרתי את התוצאות של הבעיה. יש בעיה, יש תוצאות של הבעיה. יש חוסר, יש תוצאות של החוסר, אבל את החוסר לא פתרתי. אני רוצה במבה. יש את התוצאות, במבה. אבל את אני ורוצה עוד לא פתרתי. עכשיו זה בכל דבר בחיים. כל הדברים בעולם, אומר פה הרב דסנר, כל הרצון, כל התאוות בעולם, זה כדי לפתור את הצורך המאוד מאוד פנימי שנבראתי בריאה חסרה. אבל הם לא יסתמו את זה. וכמה שתנסה לאטום את החוסרים בדרכים חיצוניות, כל עוד לא תמלא את החוסר בצורה אמיתית, תרגיש חסר. ולאיזה פסגה שלא תגיע בחיים? לאיזה פסגה שלא תגיע בחיים? פתאום תרגיש שחסרה. אתה יכול לראות אנשים חודש עובדים על ההכתרה. כולכם הייתם שם בטח. עובדים על ההכתרה, עובדים על מסיבת סיום. ועובדים ומלאים וכוחות וזה, והוא מארגן, והוא פה, והוא שם, והוא זה, והוא זה, והוא זה, טטטטטטטטם. כל אחד, ביום שההכתרה נגמרת, שעה אחר כך מרגישים ריקנות. מרגישים ריקנות. כי? אז התמלאת, ונו, ו? ו? מה השלב הבא? ועכשיו תתמלא בעוד משהו, עוד ריקנות. תמלא... כי אתה תמיד בנקודת החוסר, וכל מה שלא תמלא, אתה תמיד חסר. היום ידוע שאחד הגורמי תמותה הגדולים בעולם זה? שיעמום. אבל ממה זה קורה? כן, ממה זה קורה? חוסר. ממה זה קורה? או, אבל איך זה קורה? איך זה קורה? יציאה לפנסיה. אדם שיוצא לפנסיה, והוא לא יודע עכשיו ליצור את ה... כי מה קרה עד עכשיו? בוא נהיה גלויים. מה קרה עד עכשיו? עד עכשיו הוא סתם את החיים בעבודה. הוא גרם לעצמו לא לחשוב כל הזמן. הוא לא צריך לחשוב כל הזמן, כי העבודה מילא אותו. אתם יודעים מה קורה לבן אדם כזה שיש לו יומיים חופש? הוא צריך איזה שבוע עבודה, גם מהחופש ככה. אני מכיר כאלה סוסי עבודה שהם, יש להם יום חופש בבית עם ילדים, עכשיו צריך שבוע להירגע בעבודה קצת במשרד ככה. יום חופש יותר מדי. למה? כי זה מאיים עליו. זה מאיים עליו. הוא רגיל לאטום כל הזמן את החוסרים. הדף הזה מנסה להגיד, ובעצם בכל שיעורי תפילה מנסה להגיד, שכל מה שאתה מנסה לאטום את החוסרים שלך, לא תצליח. עד שלא תיגע בנקודת התפילה, שהיא נוגעת מהנקודה הפנימית. כי התפילה מגיעה מלמטה. לעומת כל מה שאתה סוגר, את כל החוסרים מבחוץ.
כל הדברים שתנסה לסגור מבחוץ, תהיה עם הרבה כסף, תהיה עם הרבה זה, יהיה לך את כל מה שאתה רוצה, לא תצליח לסגור את נקודת החוסר הזאת לעולם. מה? בעיקר. עוד רגע, תראה. מדיטציה, אותו עיקרון. אבל תפילה הרבה יותר טובה ממדיטציה. כי מדיטציה זה להוציא את מה שיש בך, ותפילה זה להתחבר לגובה העליון. כן, מי עוד ירים פה את היד ככה? כן? מה עם חוסרים שאתה אין. חוסרים שאדם עולה. למשל? מה עם קשת לריקוד? אתה לוקח רטלין, נגיד, איכשהו לרפא את התוצאות. לא, אני חושב שעוד פעם, שים לב. אתה כבר מדבר איתי על התוצאות. אתה החלטת שהקשב וריכוז זה חוסר, זה החוסר, ומתוך הקשב וריכוז אדם משלים את זה עם רטלין, נכון? אני חושב שהקשב וריכוז נובע מחוסר יותר עמוק, ועד שהוא לא ישחרר אותו, אז הרטלין באמת פותר בעיה קטנה. מה הרטלין בעצם עושה? הרטלין גורם שתוכל להקשיב, שהרעש לא יפריע לך, שאדם מסוגל לשבת. אבל אם האדם מבין שכל הקשב וריכוז הגיע עם משהו הרבה הרבה יותר עמוק, זה לא הנושא, אני לא דן עכשיו בבעיות קשב וריכוז. אם הוא מגיע, כשהקשב וריכוז מגיע מדבר הרבה יותר עמוק, שאני לא יודע אם אתה יודע לטפל בו. אבל אם תצליח לטפל בו, זה המון עבודה, אז הקשב וריכוז שיש לך הוא היתרון שלך, הוא לא החיסרון. כי הקשב וריכוז נותנים לך המון כוחות חיים שאין לאחרים. קשב וריכוז זה יתרון, זה לא חיסרון. זה חיסרון במקום שצריך לשבת על הכיסא, מה? נכון, אני אומר את זה על כל חיסרון שיש לך. אני אומר שכל חיסרון הוא יתרון, רק אתה התרגלת להסתכל עליו כחיסרון. כמות האנשים שראיתי שנמצאים עם קשב וריכוז, שהפכו את זה ליתרון, היא עצומה. אבל צריך בשביל זה... מה? לא, זה לא יכול, זה יתרון. שים לב, אתה מתחיל להגדיר את זה כבעיה. אתה אומר, לכל מי שיש הרבה מרץ, זה בעיה. תסביר את המילה בעיית קשב וריכוז. אתה לא יכול להתרכז כי יש רעש. כלומר, הרבה דברים מעניינים אותו במקביל. אז אתה אומר, זה שמעניינים אותו הרבה דברים במקביל, האם הוא יכול גם ללמוד? זאת השאלה? מה אתה עונה? אני שואל איזה חוסר יתרון. אני אומר, זה שמעניינים אותו הרבה דברים במקביל, זה חיסרון או יתרון? חיסרון, צריך למקד. וזה יתרון כש? זה בדיוק הנקודה. ברור שזה חיסרון, כי עכשיו צריך להתמקד בזה. אבל מה היתרון של זה? טוב, בוא, זה לא הנושא עכשיו. ניגע בזה פעם. אבל זה לא הנושא, וגם אף אחד לא מפסיק עכשיו רטלין, בסדר? אבל מצד הביטוי העמוק של... עכשיו תראה, נגיד את זה ככה, אני לא אומר משהו לא מדוד, אני נשוי לפסיכולוגית שמתעסקת כל היום עם רטלין. בסדר? היא נותנת, היא חתומה, היא פסיכולוגית בבתי ספר, היא פסיכולוגית קלינית וחינוכית. אני יודע מה זה. אני מכיר גם את הצד הנותן. ואני גם יודע מאיפה זה מגיע, ואני מכיר את כל התהליכים. בסדר? אז לא, זה לא הנושא. למה בעל לא יכול לקנות לאישה שלו מתנות כי רוצה לשמח אותה? אמרת שהוא רק קונה מתנות אם הוא מרגיש השם שהוא בריאה. לא אמרתי זה. לא אמרתי זה. כל עיקר מה שהאדם יתווה... כן. אז אתה רוצה לומר שבן אדם אף פעם בן אדם לא יהיה מלא, כי הוא פעם מרגיש... כן. אי אפשר מלא את זה? נכון. בואו נסביר. נשאלה פה שאלה מעולה, היא אולי העיקרון של כל השיעור. כל עיקר מה שאדם יתווה לכל מתענוגי העולם הזה, רק משום שהוא רוצה להשתיק בדרך תחליף ודמיון את הרגשת החיסרון שהוא מוצא בעצמו. כלומר, כל התשוקות שלך, כל הרצונות, זה רצון להשתיק חסרונות. אשר באמת, איננה אלא רב רוחני. כי כל החסרונות מגיעים מזה. שמכיוון שאתה אומר אני רוצה אופניים, אני אומר לשאלה של נועם או בכלל, כשאדם אומר אני רוצה אופניים, מה העומק של זה? יש קודם כל את האני, נכון? ומה זה אני? אני אגיד את זה ככה, אני רוצה במבה. מי רוצה פה במבה? איזה איבר פה בגוף רוצה במבה? הפה רוצה במבה? זה דקה עובר דרכו. הבטן, הקיבה רוצה במבה, מה היא תעשה איתו? לא נראה לי שלקיבה יש רצון. לא, אתם צודקים במילה מוח, אני רוצה למקד את זה. לא נראה לי... נסביר. לא נראה לי שהקיבה חסר לה משהו. אני אגלה לכם סוד, הקיבה אף פעם לא רעבה. רעב זה לא בקיבה. אתה מרגיש פה כחסר, אבל הרעב, הקיבה לא רעבה. הקיבה זה לא מייצור כזה שמן שכל היום אוכל. הקיבה זה שקית. שמים בדברים, אבל היא לא רעבה.
אתה תרגיש בתחושת רעב, אבל תחושת הרעב תשודר לפה, לנפש. כלומר, מה שאוכל זה הנפש. ולכן ידוע, כמו כל הפסיכולוגים, כמו כל הקורסים לדיאטה, כשאתה אוכל ואתה לא מסתכל על האוכל, אתה לא שבע. שמעתם את זה? שאוכלים מול מטח. כשאתה אוכל מול הטלוויזיה ככה, אתה יכול לגמור כמויות ואתה לא שבע. למה? כי הסובע זה לא קשור לפה. הסובע מתחיל מזה שאתה מסתכל על האוכל. להמשיך? מברך, מתקשר, מחבר אותו למקור. אתה לא אוכל ככה בלי לראות. מתאים אותי כל אלה שאוכלים ככה, כמו כלב ברחוב ככה, עם הפלאפל שלא ייפול להם ככה. כלב רץ עם העצם ככה. אתה יודע, ככה, מכירים את הכלב שרץ עם העצם? יש את האדם שלמד כמו כלב ככה. מה? בן אדם שאוכל ברחוב אסור להעיד, כי הוא לא... זה בן אדם שהוא אוכל כמו כלב. אמרתי משפט, אותו דבר. כן, יודע, אתה מאשר את זה. לא, אמרתי שאסור להעיד. נכון. למה הוא פסול לעדות? כי אי אפשר לסמוך עליו. אי אפשר לסמוך עליו. לא, זה סתם, אכילה זה דבר, אני תמיד אומר, אני אומר את זה כמשפט עדין פה. אתם תלמדו במכילה, במכינה, שאנחנו מעולם לא רצים לתרנגולת. ובטח לא אם היא מתה. אף אחד לא, מה, אתה רץ לחתיכת תרנגולת? מה אתה רץ לאוכל? אני מקפיד לא להגיע בזמן לאוכל. אני מקפיד שכל צום, צום גדליה שיהיה פה, הצום נגמר ב-8 בערב, 8... שמעתם את זה כבר? מתי דיברנו על זה? אמרו לכם את זה. זה כלל בסיסי, מי רץ? אתם תלמדו כמוטו במכינה, כל סוף צום, כל סוף צום, מיד באותו רגע יתחיל שיעור. מי שרוצה שילך לאכול. שיעור חצה, רבע שעה, 20 דקות, אנחנו לא נפעלים מהרעב. אנחנו לא נפעלים מהרעב, אנחנו לא נפעלים מהקור, אנחנו לא נפעלים גם מעייפות. תיגמר שבועות, לילה שלם נלמד כל הלילה, בבוקר מתחיל שיעור. מיד אחרי התפילה. מי שרוצה שילך לישון, אבל סתם, זה ניצחון קטן שלך בנפש, שאתה לא מושפע מזה, אתה לא נכנע לזה, זה לא כובש אותך. לא יודע, אני תמיד רואה את אלה שם כבר בעשרה לאחד, כבר מחכים עם ה... מעניין מה יש היום לאכול. מה אתה אומר? מה יש לאכול? הם עוד מחכות ליד הדלת. הנה, מה, אתם קבצנים? מה, התרנגולת ככה, כמו, אני תמיד מדמיין את הכלב הזה שמושכים לו את העצם עם החוט והוא רץ אחריה ככה. לא יודע, אנחנו לא רצים לאוכל, גם תראו בטיול, יגיע האוכל, אף עוד לא רץ, זה העוצמה שבמכינה, שהרבה פעמים בישיבות תיכוניות, גם במקומות אחרים, רצים לאוכל, רבים על האוכל, אף עוד לא רץ, עומדים בתור בשקט, חסים ליד, במתינות, יש אוכל לכולם, ואם לא יהיה אוכל לא קרה כלום, הם אוכלים לכם ושוקולד, הכל בסדר, לא מתים, כאילו מה, לרוץ לאוכל. אני חוזר רגע עכשיו למה שאמרנו רגע אלינו, הבטן לא מרגישה רעב, זה בנפש. אני מכילה, אנחנו נגנוב עוד כמה דקות, כי אני רוצה קצת לסיים משהו בדף. אם ככה, כשאני אומר, אני רוצה תרנגול, אני רוצה שניצל, בסדר? תרנגולת מעובדת, נו? אני רוצה שניצל. מי זה אני שרוצה שניצל? זה הנפש. כלומר, הנפש חסרה, והיא מבטאת את זה בשניצל. עכשיו, היום ידוע שככל שאדם יותר בדיכאון, הוא יותר אוכל. זה שני הצדדים. זה שני הצדדים. או שאין לו תיאבון לאכול, או שהוא אוכל בלי סוף, כי הוא רוצה למלות חיסרון. זה אחד משתיים. אתה יכול להיות אדם, הוא חזר, חברה שלו זרקה אותו, נכנס להתקף אכילה, טורף ואוכל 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 ואוכל. למשל, אדם היה מעשן. היום ידוע שאדם מעשן, מה בעצם היה? היה לו, אני רוצה ניקוטין. הוא הוריד את הניקוטין, אבל מכיוון שהוא לא פתר את זה, אז זה מגיע למקום אחר. בשיעורי בניין אישיות נלמד על, אש, על עץ התשוקה. זה עץ, נסו לדמיין, אפשר שנייה? נסו לדמיין שזה הקרקע. ופה עומד עץ. נו, תנו לי, זה משהו שעומד? לא, עומד. אני צריך משהו שהוא קל, אני מחזיק את זה עם נייר. נסו לדמיין קרקע ועץ, ולעץ יש ענפים. אז זה עוד פעם, זה שלושה שלבים. יש את האני הנסתר, יש את הרצון ויש את הענף. פה יש ענף שקוראים לו ניקוטין, ויש ענף של התמכרויות לאכילה, ויש ענף של השמנה, אכלת יתר, אלכוהול, סמים, כיף ובילויים, סרטים, אקסטרים, גלישה באינטרנט. כל מה שאתה רואה פה עכשיו זה ענפים. גם הניקוטין זה ענף, גם האלכוהול, הכל זה ענפים. זה ענפים. הענפים האלה זה לא הבעיה, הבעיה מתחילה פה. גיליתי זה שהלכתי להעביר שיעור בבית כלא. אמר לי שם הסוהר הראשי, שנכנסתי לשם, כל היום שלי שם ככה עבריינים כבדים, אומר לי, אתה יודע, שאלתי אותו מה רובם, אומר לי, כולם פה, רובם פה זה על אלימות וסמים. אמרתי לו, סמים? הוא אומר לי, אתה יודע, סמים זה לא הבעיה. סמים זה לא הבעיה. סמים זה הפתרון.
הבעיה היא אחרת. יש בעיה, פתרנו אותה בסמים. סמים זה אף פעם לא בעיה. סמים זה הפתרון שהאדם נתן לדברים אחרים. להמשיך? אלכוהול זה לא בעיה. אלכוהול זה הפתרון למשהו. ניקוטין, עוד רגע, זה לא בעיה. ניקוטין זה הפתרון לבעיה אחרת שפתרת לפרור אותה, לפרור אותה בניקוטין. כנל אלכוהול, כנל גולם חברתי, כנל הכל. זה לא בעיה. זה פתרונות שאתה פותר אותם על ידי זה. האדם יש לו חיים קשים, הוא פותר את זה באלכוהול. לאדם יש תסכולים, הוא פותר את זה בניקוטין. לאדם איזה, לאדם חסר, מישהו אמר לי פעם, שאלתי אותו, למה התחלת להשן? הוא אומר לי, ראיתי את הגדולים, רציתי להרגיש גבר. הוא אומר לי את זה בצורה חדה. אני ראיתי את הגדולים, ראיתי את הזה, הרגשתי שאני מעשן, אני בוגר. אז יש לו בעיה רצינית באישיות שלו עם עצמו, והוא פותר את זה על ידי סיגרות וניקוטין. בסדר, לגיטימי. כלומר, כל הענפים עכשיו שיוצאים, הם הפתרונות, הבעיה היא פה. פה יש איזו משאבה של תשוקה, אבל גם פה זה תוצאות של השורשים. אני רוצה ניקוטין, אלכוהול, סמים, סיגר, זה הכל, זה הרוצה. אבל הרוצה בא להשתיק משהו הרבה יותר פנימי. הוא בא לסתום משהו הרבה יותר פנימי, סליחה. הוא בא לסתום משהו הרבה יותר פנימי. כשאנחנו מנסים לטפל בתוצאות, זה בסדר, כי אם וואלה אני אוריד לך את הניקוטין, אתה תעלה במשקל, כמעט תמיד. אתה פתאום מגלה שאדם שהיה משוך לאינטרנט, משוך לאינטרנט כל היום שעות של גלישה, אתה מוריד לו את האינטרנט, לא יודע איך, פתאום הוא עולה במשקל או נופל לאלכוהול. למה? כי לא טיפלת בבעיה, פתרת את ה... רוצה אופניים, אז הוא רוצה עכשיו בייסבול, עכשיו הוא רוצה כדורגל, עכשיו הוא רוצה... כל יום יש משהו אחר שהוא רוצה. כי לא פתרת את הרוצה ולא פתרת את העני. העומק... לא שמעתי? אני לא שומע. אתה רוצה משהו? אתה חסר לי משהו? כן, אמרנו את זה. מה? אני לא רוצה כלום אף פעם. לא יכול להיות, אתה לא תראה, אז תראה תמות. אין רצון שלא מגיע מחוסר. תחליף את המילה רוצה, תן לי דוגמה למשהו שאתה רוצה. למה? כי? כן, אבל למה אתה רוצה, שם זה לב, אני אעשה תשובות. למה אתה רוצה כלב? כי אין לך כלב, הוא חסר. וכי אתה רוצה לשחק איתו. חסר. אף אחד פה לא רוצה כלב, זה לא חסר לו. כל הרצונות מגיעות מחסרונות. דיברנו על זה, אבל אנחנו לא נחזור לזה. מחילה, ראינו, זה הנושא. חברים, אבל תעשו לי טובה, אל תשאלו שאלות אחורה. מי שואלה שיעור אחד שלא ישאל, תשלים, כן. אמרת שבן אדם לא רואה את זה, איך זה הגיוני מבחינה הגוף צריך אנרגיה, אבל הוא לא רעב. אני אגיד ככה, אם לא תאכל, אז תהיה יותר עייף, תהיה יותר פה, תהיה יותר שם, אבל אתה לא באמת... היום יש דרכים להזין אדם דרך הווריד. לא תמות, אבל תרגיש רעב. אתם יודעים שזה מה שקורה לכל אלה שעושים את... צום, איך קוראים לזה? תענית... שביתת רעב. מה הם עושים בשביתת רעב? הם לא אוכלים כלום, אבל הם ניזונים עם הוורידים. יכול להיות ככה גם חודשיים, שלושה. יעלה במשקל? מה? יעלה במשקל? זה לא משנה, הוא דיבר על חיים. לא. ברור שהוא לא יעלה במשקל. הוא לא ימות. הוא לא ימות. אם הוא יעלה במשקל, הוא יעלה. אני אומר, אתה לא תעלה במשקל. אתה לא תמות, כלומר, לקיום שלך יש לך מה שאתה צריך. אבל הרגשת הרב היא לא קשורה לקיום. עכשיו אתה צודק שאצלנו זה מתחבר, כי רוב הזמן זה מתחבר וכל החיים זה מתחבר, אבל זה לא חייב להיות ככה. בסדר? בואו נתקדם רק. אז אני חוזר רק מההתחלה ועכשיו אני קורא את הכל ברצף ועובר לפסקה הבאה. כל עיקר מה שאדם מתהווה לכל מיני תענוגי העולם הזה רק מפני שהוא רוצה להשתיק בדרך תחליף ודמיון, הוא רוצה לסתום את הביאבוע הפנימי אצל המנוע הפנימי שיש לו, את הרגשת החיסרון שהוא מוצא בעצמו. אשר באמת מה זה הרגשת החיסרון שאדם מוצא בעצמו? איננה אלא רעב רוחני. אתה יודע למה אתה חסר? כי נולדת חסר, כי כל הבריאות בעולם חסרות, וזה כוח הדחיפה הגדול של החיים. כל החיים נדחפים מכוח זה שכולנו כל הזמן חסרים. כל הפגישה בין שני אנשים זה כי אנחנו חסרים. אני מחפש חברים כי אני חסר. אם לא הייתי חסר, לא הייתי מחפש אף חבר. אני מחפש אישה כי אני חסר. אני מחפש קשר עם מישהו אחר כי אני חסר. כל ההקשרים החברתיים זה כי אני חסר. כל התנועות בעולם נובעות מנקודת חוסר עמוק. מאוד. מה זה נקודת החוסר הזאת? געגועי הנשמה למצב שלמותה. הנשמה ירדה לעולם, אתה נבראת, שאלו פה האם זה מוכרח. אתה שאלת, לא? הנשמה ירדה לעולם, מהרגע הנשמה ירדה לעולם אתה חסר.
כי החסרה היא לא במצב שלמותה, מרגע שחסרה היא בתהליך שלם להשלים את החסרון, ואתה מתרגל להשלים אותו בדברים קטנים. זה כמו ילד שחסר לו משהו ונותנים לו לגו וברבי ובובות, וזה לא מה שהוא רוצה. כל עוד לא תיתן לנשמה את המקור שלה, ועכשיו נגיע לתפילה, לא תגיע אליה. ורב זה, אין ביכולת העולם הזה להסביעו. למה העולם הזה לא יכול להסביע את הרב? כי זה לא מתחיל ממנו. כי זה לא מתחיל אצלו. כי זה מתחיל עוד לפני שהוא הגיע לעולם. כי זה לא תלוי בעולם. כלומר, כל הבמבות, אוטואים, כסף, חברות, בנות, שתעשה לה תפמפם לנשמה, לא תוכל להשלים. היא תמיד תהיה במצב חסר. ומי כמונו, אנחנו בגיל הזה, כולנו מכירים את זה, את המצב התסכול הזה, שאתה אומר, וואלה, כל הזמן אני מרגיש חסר, אני מרגיש כל הזמן לא טוב. אז אני הולך עם החבר'ה, אני שוכח מזה, חוזר הביתה, עוד פעם הולך, חוזר. אתה כל הזמן מרגיש איזה ריק פנימי כזה, והריק הזה זה הכוח האמיתי שלך. עכשיו, עד שלא תדע לחבר את הנשמה למקור, תמיד תרגיש את הריק. כמה סיגריות, כמה אלכוהול, כמה חברים, כמה טלוויזיות, כמה אינטרנט. זה רק לאטום את עצמך מלהיפגש באמת עם מי שאתה. וכמה שתאטום את עצמך ותאטום ותאטום ותאטום, לא תצליח להיפגש עם מי שאתה. כי כל מה שאתה נותן, רואים את השורה השנייה, הראשונה, רוצה להשתיק, סוף השורה הראשונה, בדרך תחליף את דמיון. אתה רוצה להשתיק את הצורך. זה מה שהתחלתי בשיעור ואמרתי שהעולם הזה, העולם המערבי, מנסה להתרחק מהחוסר הזה. עם ישראל, הפוך מהתרבות המערבית, הנוצרית, המוסלמית וההינדית או הבודהיסטית, מנסה להגיד, אל תברח מהחוסר, תאהב אותו. תבין שהחוסר הזה זה מנוע הגדילה שלך, ורק דרכו אתה יכול לגדול. כל פעם שאתה חסר אתה גדל. כל פעם שאתה חסר אתה בתהליך של צמיחה. אתה מנסה לברוח מהחוסר הזה על ידי כל מיני דברים, אתה בורח מעצמך ואתה מעצים אותו עוד יותר. ובזה תפסיד. על כן אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. הקדוש ברוך הוא, אני יורד למטה. הקדוש ברוך הוא הטביע באדם את תחושת החיסרון. זה קיים בנו. כך שלא משנה איזה חלום הוא הצליח להגשים, לא משנה לאיזה נקודה גבוהה הוא הגיע, מיד לאחר הגשמת החלום תבצבץ לאותה נקודה מחריבה של חוסר. לא משנה לאיזה גובה, מה עשית, מה כבשת, מה הצלחת, מיד אחר כך תרגיש שוב חיסרון. כי מילית ועוד פעם תהיה חסר. מילית ועוד פעם תהיה חסר. אבל לא יכול להיות שתגדל יותר. החיסרון? ברור. אם הוא גדל יותר, אז פתאום יש לו חסר יותר גדול. נכון. נכון. זה אומר שהוא יותר גדל. מה? זה בהרבה דברים כן כך, אבל למשל? למשל, נתת את ההכתרה כתוב דוגמה, אז היו אנשים שאחרי ההכתרה אמרו, יאללה, בואו נמשיך, בואו נמשיך. אני אחרי ההכתרה הרגשתי שעשיתי מה שאני יכול, שנתתי הכל והיה מצוין, והספיק לי, כאילו. אני לא מדבר על הספיק לי או לא הספיק, אני מסכים. בדרך כלל יש כאלה, כשנגמרת ההכתרה יש שתי תופעות. נגמרת ההכתרה. החבר'ה נמצאים עכשיו, וואו כזה. טוב, טוב, חבר'ה, ההורים הלכו, מחאו כפיים, ירד הווילון, קיפלו את הבמה. טוב, טוב, מה עושים, מה עושים, מה עושים, מה עושים? 12 בלילה. מה זאת אומרת, מה עושים? הולכים לישון. מה לישון עכשיו? תן לקרוא את העיר, תן לשתול. כי הוא מלא כוחות. הוא מלא כוחות. השור של זה, כי הוא הגיע לפסגה, הוא רוצה את הפסגה הזאת להמשיך. עכשיו, איך יקרה אחד משתיים? או שהוא מתכנס בתוך עצמו, אומר, עזוב, תן לי לישון, נחזור למסלול הרגיל, נחזור להתקדם, או שעכשיו מנסה איכשהו לתפוס עוד איזה גובה שהוא לא מצליח להגיע אליו. לכן היום, בהרבה דברים אומרים לך, אל תתאהב, תגיע לפסגה, כי תתאכזב. אל תפתח ציפיות, כי תיפול. אל תגיע, מההתחלה מצננים אותך ככה. כי העולם מאוד לא רוצה לחיות את נקודת החוסר הזאת. הוא מאוד לא רוצה אותה. בסדר? אני מנסה להתקדם, אני נעים לאט. הקדוש ברוך הוא הביא באדם את תחושת החיסרון, כך שלא משנה איזה חלום הוא הצליח להגשים, לא משנה איזה נקודה או גבוהה הוא הגיע, מיד לאחר הגשמת החלום תבצבץ לאותה נקודה מחריבה של חוסר, הנותנת את אותותיה בכל פרט ופרט בחיים. כשאנו נפעלים, פועלים, מתחושת חוסר השלמות זאת, היא ניכרת בכל רובדי הפעולה שלנו. ביחס לעצמנו, כמה אתה מאמין בעצמך, ביחס לאחרים, כמה אתה עובד אצל אחרים, ביחס לעשייה הגשמית, ביחס לעשייה הרוחנית. הכל מושפע מאותה עצבות, שימו לב למילה פה, השוללת את השלווה המוחלטת, כי אתה מרגיש חסר. מדוע ריבונו של עולם שאתה טוב לכל, מדוע עוללת לנו זאת ויצרת אותנו חסרים? טוב, אני מתלבט אם למשוך עוד 5 דקות ולגנוב משהו מהפסקה, או כבר על שבוע הבא.
טוב, אנחנו יוצאים מפה עם שתי תובנות, ועם מה עוד ממשיכים. תובנה ראשונה, דיברנו על החוסר, נדבר על ההשלמה שלו. תובנה שנייה ואולי יותר חשובה, מבינים שבמכינה זה לא בית ספר לתשובות במכינה. המכינה זה בית ספר לשאלות יותר גדולות, שמתוכן מתבררות תשובות יותר גדולות. אז אל תתפלו אם בחלק מהשיעורים תצאו מפה עם שאלות, אני שמח בזה, זה מצוין. ובעזרת השם, גם יש גם תשובות בשיעורים, אבל גם מתוכן יוצאים גם עם שאלות. ודבר שלישי ואחרון, טוב, אני רק אומר כהערה, ראיתי שלהרבה אנשים הפריע מאחרים, אז נקפיד להיכנס מהדלת האחורית. ושתיים, אני מציע שמי לא להפסיד שיעור ברצף, מי שמפסיד שיעור, אז אולי נסות להשלים, כי חלק מהשאלות היו אחורה, וחבל. שאלות, כן? עוד דקה, כן. יכול להיות שמישהו יחסר לו משהו, הוא יודע את זה? רק אם הוא מסומם. אני אסביר את המילה, סיממו אותו. לא חובה סמים. כמו תפילה דוגמה שכאילו... אני חושב, תראה, אתה לפעמים רואה ילד מרביץ, היום יודעים להגיד בפסיכולוגיה שילד שמרביץ בגן ילדים זה ילד שלא יודע לדבר. כלומר, הוא לא יודע אפילו שחסר לו. עכשיו, אני חושב שלכל אחד פה חסרה תפילה. רק אתה לא יודע לבטא את זה, אתה מספר לי כמה, הוא לא, אני מסביר. הוא מרגיש שחסרה לו תפילה. מי אמר הוא לא מרגיש? טל? הוא לא מרגיש את זה. סליחה, הוא מרגיש שחסר לו. רק הוא תולה את זה במיליון דברים אחרים. לא, אני עצבות, לא, חסר לי ביטחון עצמי, חסר לי אמון בעצמי, חסר לי, הוא תולה את זה בעשרות דברים. הוא לא יודע להגיד את המילים הפשוטות. אני לא מחובר למקור שלי. כשאדם מחובר למקור שלו, ותפילה, יש לו ביטחון עצמי, יש לו אמון בעצמו, הוא אוהב את עצמו, הוא מלא כוחות, הוא מלא אנרגיות, הוא כל הזמן מלא... אדם עייף זה אדם שלא מתפלל, למשל. אתה מפרש את זה, אתה לוקח את התוצאות, לא, אני עייף, אני פה, אין לי כוח, אני לא זה, אני לא פה, אבל זה הכל נובע מנקודה הרבה הרבה יותר פנימית. אז אמרנו, כמו הילד הזה שאומר, יש לי בעיה, אני לא... באמת הבעיה יותר עמוקה, הוא לא יודע להסביר אותה. אז מי שלא מתפלל פה אין סיכוי. אתם לא מבינים עד כמה, כשנלמד בדף הבא את המקום של התפילה, אין סיכוי, מי שלא מתפלל לא יכול להיות שהוא בריא. אין כזה דבר בעולם. אני רוצה להסביר שהרבה מהתפילות אתה כן מרגיש, אתה כן חושב שאתה מתפלל. אז הנה, יש מקומות שאתה כן מרגיש, מצוין. טוב מאוד.